אני עמדתי בערך כ-50 מטר אחורנית על מגר עם מדרגות, ראיתי אותך אוחז טלפון ביד ימין שלך. מה שבטוח, טלפון לא החזקתי ביד. אוקיי. אני אגיד לך את האמת, אני בכלל לא זוכר שהחזקתי את הטלפון. כרגע אתה מקבל דוח, זה 1,000 שקל 8 נקודות. יש כמה ליקויים ברכב, כמה תקלות שאתה צריך לתקן. האור דרך שלך לא עובד בכלל, כלומר אתה חייב לנסוע, אתה רואה עם אור גבוה, זה לא תקין. תוריד ואנחנו נבדוק. בכל מקרה, יש לך נורית של תקלת קרית אוויר ונורית של תקלת מנוע. שתי הצמיגים שלך מקדימה שחוקים, צריך להחליף אותם. אנחנו נשלח אותך לתקן את הליקויים ותחזיר את הרכב לכביש. חבר, שים לב, נסיעה בטוחה שתהיה לך. במהירות 112 במקום שמותר 60 ואתה גם נוסע לאופנוע וזה גם מהר, זה לא מהירות סבירה. אתה מבין שיש פה סכנה? סכנה לעצמך, סכנה לרכבים אחרים. נכנס לתוך הגשר ושיש את הרמזור, היה כבר אדום. לפני שחצית את הקו היה רמזור אדום. כרגע מקבל את דוח. יום טוב, נסיעה טובה, שמרי על עצמך.